שבאת, איזה יופי. בקור כזה? תן לי את זה. אתה לא צריך את המטאטא כזה בשביל מה. בוא תיכנס. בדיוק שמתי מים. לו היית מודיע לי קודם, הייתי מכינה משהו. הייתי עושה איזה פשטידה עם פטריות. הנה התה עם העוגה. זה נפלא. אלה הם הנכדים שלי. אין להם זמן לצלצל לסבתא. לאן אתה הולך? בוא. שב. מה יש לך קוצים בתחת? תיקח עוגה. אותך זה לא יהרוג. הלו סבתא.